אחר כך. תן לה. לא יודע, מעצבן זה הבאנר הזה שהם כל פעם דוחפים. אני לא רואה את זה, לא רואה כאילו את השחקנים שלי. תגיד לי, אתה יכול להסביר לי מה היה פה עכשיו? מה זה לא היה פנדל עכשיו? איזה בולשיט. תשמע, זה שואל אתה לוקח את זה. שואל 91, אחי. איך אתה לוקח את זה? מה זה שטויות האלה? שואל 91, חביבי. זה לא שואל מה... זה באמת לא שואל שופרסל. כל פעם נעשה לך את אותו דבר מהקרן. למה אתה שינית? היה לך טריק קבוע. מה זה? שואל איזה כפרה עליו. לא עובד. זה כדור. כדור. תרוץ. אל תרוץ. רציתי לו רולבול, אני כבר לא רוצה לתת את הרולבול. תיבת זה פה איזה גול, זה לא... מה? איך זה לא היה גול? אתה מדבר על אשראי, אחי, יש פה... מה זה אשראי? איזה בולשיט, יו, אני לא אמין לך. תקשיב, זו הייתה התקפה מהסרטים. השוער הזה חזק מאוד. תקשיב, זה היה מתפרצת מהסרטים עכשיו. אני יודע מה אתה רוצה לעשות. אני יודע מה אתה רוצה לעשות, לא, אני לא אתן לך. אני לא אתן לך. מלוכלך. זה מלוכלך. היה. מה, זה לא פאול? מה פתאום? הוא צריך את אדום, מה זה? לוקח לי את מחמד ליבי, קיין, משחק איתו נגדי, תאמין לי. אין בושה היום, אין בושה. יואו, אם היה מגיע אליו. לא, איך זה מגיע לך? איזה פולשיט. וואי, בוא נח... איזה פיצוץ. איזה פיצוץ, מה זה היה? מה יוזמין לי עכשיו, מה אני עושה? בוא נשארו לי שחקנים. בוא נשארו שחקנים, חבר. טוב, יאללה, בוא נמשיך, נראה מה יהיה. בוא נחי, זה היה פצצה, אתה ראית מה זה? הוא רואה את פצצה. תראה המגן, כאילו, נחף אחורה, סתם, על מה? כי זה אוסמינן, אחי, הוא מפחד. טוב, אני בינתיים מעביר את הזמן, אני לא, בסדר. אתה מעיר את האלגוריתם עכשיו. אל תפריע לעצמך. אימאלה. שיט. אז זה לא עבור.
שיעזור לי. איך זה לא יפה אולי, לא יודע. מה, תקשיב, זה כבר... זה כבר עזוי. מה זה אני? וואי. תשמע, אני כבר לא קולט שאני עם הכדור. רגע, והכדור הצליח, זה מה? מה קורה? ולוורדה זה שחקן של מיליון מטבעות, אתה מבין? תראה איך הוא מכדרר. אוי, לא, זה לא שחקן של מיליון מטבעות. לא. פעלת את האלגוריתם, אתה מבין? איזה שטות. אחי, אתה לא, אתה סוף להפיל את האלגוריתם. אתה לא לומד, אתה כל פעם עושה את זה וחדש, אתה לא, כאילו, אתה מתכחש לזה. לא, מה, זה אלגוריתם היה פה. אני ברור, כי הפעלת אותו. אמרתי שהוא לא היה אלגוריתם. ככה. הוא באמת. למה? למה ככה? למה ככה? לא, בלי הטרבלה הזאת. לא, לא ככה. מה? איזה חסימה, איזה חסימה. איזה שטויות. זה מה שיגמור לי את המשחק. איך להזדל. אם זה היה נחמד, אני הורג אותך, אני הורג אותך, אחי. מה עם חיינו, תגיד? מה, איזה בולשיט זה, כן, איך אתה לוקח לי את זה ככה? תן לי את הכדור. וואי, בואי, כל סובב ולדחך, אנחנו מגיעים להערכה. כן, זה עקבי. ממש עקבי. התותחים הכבדים. בוא נבל ורדה, מה זה? לא, לא מתעייף, אחי. מה זה הדבר הזה? שחקן שלא מתעייף. נראה לי בגלל זה הוא מיליון. מה זה, אחי? הוא לא מתעייף בכלל, כאילו. מתחילת המשחק הוא משחק, לא... הכוח שלו אותו דבר כמעט. אתה לוקח את זה בסוף, איך, איך? לא מבין. שמע, יש פה בלם הירו, אחי. אבל שמע, אם הייתי רואה אותך, קלטת את הקפצה שעשיתי? אבל אם זה עובר עם ההקפצה, זה החזק. איך? אני עושה.
מה זה המהירות הזאת? הלך יותר מדי. אתה תרגיל והוא כאילו נתקע במקום, הוא לא עושה. לא. נו, איך זה לא נכנע? איזה שטויות. יו, יו, יו. איך זה לא נכנס? לא, תשרוק כבר יחמור, אם אך שמך. אה? אה, שישרוק, מה זה? שעה אני עם הכדור. מחכה שאני אעשה טעות. מה, זה לא הגיוני מה שקרה פה. למה לא הגיוני? למה לא הגיוני? כל מיני פעייף. יאללה, יש לי פה את גומיס. או קקה. יאללה, יש לך פה קבוצה, אחי, של אליט, אחי, אני עם שחקנים של פח השפעה. תאמין לי. קקה, 600 אלף, פורלן, לא יודע כמה, גם 700 אלף. איפה אני, איזה שחקנים יש לי אני? אי, ואתה 2-2 איתי, אתה יכול לתת כמה נגורות עם איתך? לא, מה יש לך אתה? לא שם. וואי, איזה מעצבן למשחק הזה. עוד פעם, לא שם. חצי ירוק, אתה לא ראית. חצי מה... מה? איך יכול להיות דבר כזה? כן? אתה רוצה להמת איתם. איזה ג'י-ג'י. איזה ג'י-ג'י. איזה ג'י-ג'י. רגע, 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 חילופים, חילופים. וואי, אני לא יכול לעצור. שיטה, אני לא יכול לתת. מה, זה כזה בול. שוער מלך, אחי, שוער מלך. תקשיב, אני לא... זה שוער מלך. יותר אלגוריתם מזה, לא, לא ניצח. איזה שוער מלך. יותר אלגוריתם מזה, קשה למצוא. לא, לא. אימאלה, אימאלה. ראו, תשרוק, אריך, חמור, תשרוק. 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 איזה בלשיט. תאמין לי. אני לא אשקוט. אני לא אשקוט עד שתשלח את הפעות השראה שלך. של כל הכל.